למד זין הנשתנה מה שהוא אחר הצמצום גם באין סוף ברוך הוא. תשובה, אף על פי שבחינה ד' שבאין סוף ברוך הוא צמצמה את עצמה, עם כל זה, אין כאן עניין של פושט צורה ולובש צורה אחר היעדרה של הראשונה. כנוהג בגשמיים, אלא יש כאן עניין של תוספת צורה חדשה על הצורה הראשונה. והצורה הראשונה לא זזה אף משהו, משום שאין מקרה ההיעדר נוהג בשום דבר רוחני. ולפיכך, כל החידוש הזה של הסתלקות האור וכוח העיכוב שנעשה בבחינה ד' שלא לקבל בתוכה, נבחן לעולם אחר, חדש ומיוחד לעצמו, שנתווסף עתה על האור אין סוף ברוך הוא, הנשאר בקדמותו בלי שום שינוי כלשהו. וכזה תקיש לכל חידושי צורות הנפעלים בתוך הרוחניים. כן, אנחנו באות ס"ח. מהמתי נתגלתה העוביות שבבחינה ד'? מהמתי נתגלתה העוביות שבבחינה ד'? תשובה, מביעת הקו מאין סוף ברוך הוא. שהמסך עיכב אותו מלהאיר בבחינה ד', אז ניכרת העוביות שבה, כי נשארה בלי אור. שוב. שוב. ממתי נתגלתה העוביות שבבחינה ד'? תשובה, מביעת הקו מאין סוף ברוך הוא, שהמסך עיכב אותו מלהאיר בבחינה ד', אז ניכרת העוביות שבה, כי נשארה בלי אור. עוד סט. מה הן ד' הבחינות שברצון לקבל? מה הן ד' הבחינות שברצון לקבל? תשובה, מתחילה מתפשט ויוצא האור מהמעציל בבחינת אור דחוכמה, שהוא כללות חיותו השייכת לאותו הנאצל, ובו בחינה א' שברצון לקבל, ונקרא התפשטות א' או בחינה א'. ואחר כך מתגבר באור ההוא בחינת הרצון של השפעה. שהתגברות הרצון הזה ממשיכה אור דחסדים מהמעציל, וזה נקרא התגברות א', או בחינה ב'. ואחר כך מתפשט אור דחסדים ההוא התפשטות גדולה, דהיינו בהערת חוכמה, וזה נקרא התפשטות ב', או בחינה ג'. ואחר כך חוזר ומתגבר באור ההוא, הרצון לקבל הכלול באור, מהתפשטות א', כנ"ל, ובזה נשלם הרצון לקבל על גדלותו ושלמותו. וזה נקרא התגברות ב', או בחינה ד'. אות עין שואלת מה הן ד' האותיות של הוויה? מה הן ד' האותיות של הוויה? שובה, ‫היוד של הוויה היא בחינת התפשטות א' ‫של האור הנקרא בחינה א'. ‫הי hey, ראשונה של הוויה ‫היא בחינת התגברות א' שבאור, ‫הנקראת בחינה ב'. ‫ו של הוויה היא התפשטות ב' של האור, ‫הנקראת בחינה ג'. ‫ה hey, האחרונה אחר... של הוויה, היא התגברות ב' שבאור, הנקראת בחינה ד'. ע' א', הוא לא אומר לנו ע' ב', מה זה? ע' ב', מהי המחשבה היחידה הכוללת את כל מיני הצורות וההפכים שבכל המציאות כולה? לא, אז הוא אומר, היא מחשבה של להיטיף או ליהנות לנברא ע' ג'. ע' ג'. מהיכן חכמי הקבלה מתחילים לעסוק? נו, בסדר, בוא נקרא. מהיכן חכמי הקבלה מתחילים לעסוק? ע"ג, כל המדובר בחוכמת הקבלה, הוא רק בהתפשטות האור מעצמותו יתברך. אמנם בעצמותו יתברך, אין לנו שום הגה ומילה כלי.